שלום לרוני שואן, שבוע טוב. שבוע טוב. סדר הפיוטים על סדר שירת הבקשות, אנחנו בידוך הרעיוני. כן, אנחנו נכנסנו שבוע שעבר לאיזה רצף של במקם נאווה, וזה הפיוט השני מביניהם אחרי יום זה לישראל, ידוך הרעיוני, פיוט קצר יותר, אם כי לשיר אותו לוקח די הרבה זמן, בגלל האופי המלודי שלו שמבוסס אמנם על מנגינה, מנגינה שדי מפותחת בפני עצמה, אבל מאפשרת המון מקום לאלתור גם לסולנים השונים. הפיוט הזה, מכל מיני סיבות, גם אחד מאלה שזכו להיות מושרים כמעט תמיד במלואם בשירת הבקשות, אולי בגלל שהוא קצר, מכיל רק ארבעה בתים, וזה באמת אחד הפיוטים שנותן הזדמנות לפייטנים, בוא נאמר, המתקדמים יותר, לבוא לידי ביטוי, ולכן אולי לא מבטרים שם על בתים ועושים אותו בדרך כלל בשלמותו. מה שאפשר לומר עליו, אמרנו מקם נאווה ודיברנו על זה בשבוע שעבר ובעוד פעמים, שיש לנו נהוואן עם בית מתחתיו, וזה למעשה הנאווה הקלאסי, האותנטי. מה שקורה בפיוט הזה, הנאווה מקבל איזשהו שינוי באווירה, וזה על ידי זה שאת הנהוואן, הרי אנחנו יודעים שנאווה ונהוואן הם שני מקמים מאוד מאוד קרובים, וזו מהסיבה שבנאווה כאמור יש למעלה טטרקורד של נאוואן. מה שקורה ביודוך הרעיוני, מרגע שנכנס הסולן עם יום השביעי, ולמעשה כמעט עד הסוף, אנחנו לא שומעים נאוואן למעלה, שהוא מאפיין מאוד בסיסי של הנאווה, אלא צליל אחד שם משתנה והופך את הטטרקורד העליון שם לרסט, ולמעשה כך זה מתנהל. כך זה מתנהל עד כמעט סוף הסולו, חוץ ממש בסוף כשהסולן שר ממש את המשפט האחרון שלו ופונה לקהל לשיר ממש את הסיומת, רק אז הוא מחזיר את אותו צליל שמשתנה למקומו, ואנחנו שומעים שוב נאוואן, שמה שנותן לנו בסופו של דבר נאווה ככה ממש מובהק. אז כנראה עכשיו קשה שוב לומר בהקשר של שירת הבקשות, האם ככה זה, האם כך זה היה תמיד, או שיש סוג כזה של נאווה, או שפה הנאווה מתנהג פשוט בצורה אחרת, או שפשוט עם השנים, כמו שראינו בהרבה מקומות אחרים, נוצרו כל מיני שינויים מטבע הדברים במסורת שעוברת בעל פה במשך שנים, וכך נוצר וכך השתמר. אגב, שמנו לב, אגב, הרבה פעמים שקוראים שינויים כאלה בשירים, בדרך כלל יש איזשהו כיוון לשינויים הבלתי מודעים האלה, שזה מקומות שלא היו בהם רבעי טונים, פתאום נוספו מרווחים של רבעי טונים. זאת אומרת, שינים מצאנו שלא רק בבקשות, אבל שמשנים עג'ם לרעת, ופה אנחנו מוצאים שמשנים נהוואן לרעת. כן. זה כנראה משהו ככה שבא ממעמקי הלב המזרחי, שמאוד ככה, מאוד ככה למזרח נמשך. את המנגינות של לא מזרחיות. כן, מאוד נמשך אחרי המרווחים האלה של הרבע טון, ש... רק נאמר ככה באופן כללי, מה זה המרווחים של הרבע טון? זה אלה שנותנים לנו את המקאמים רסט, ביה, ציגה, סבא וכן הלאה. המקאמים הערביים יותר, המזרחיים יותר. זהו, זה... אולי מילה אחת על הבית האחרון אל העולם שכולו שבת. יש יותר ממנגינה אחת, וגם היה נהוג בשירת הבקשות לבצע יותר ממנגינה אחת. אז כן, אנחנו מכירים לחן אחד מאוד מפורסם. בכלל, זה פיוט, לא אמרנו, זה פיוט מאוד מאוד מושר, לא רק בשירת הבקשות החלבית ולא רק בשירת הבקשות בכלל. זה פיוט מאוד מושר בהרבה מסורות, מסורות פיוט, בהרבה עדות. ולפעמים משלבים גם מנגינות נוספות, בעיקר את זו שמיוחסת למלחין מרדכי חלפון, זיכרונו לברכה, במקם חיג'אז, ושם נותנים איזה, לפעמים נותנים איזה בית או שניים מהלחן הזה, אם כי הוא במקם אחר, אבל אנחנו, הנה, אם כבר זה, אפשר לדבר גם על זה, מקם נאווה, אנחנו מכירים סוג אחד שלו, שיש בו גם חיג'אז למטה, כך שזה מסתדר, עושים את החיג'אז על אותו טון של הבית, ואז חוזרים בסוף הזה, חוזרים טוניקה של הנאווה. לנאווה הקלאסי, okay. עם הבית, למה? כי השיר הבא שלנו במקם בית, ים הסחבין רחמנה, ואנחנו נשארים באותה אווירה, שוב, בית, נאווה, נאוואן, כל זה okay. יחד, ככה, שוב, עד מזמור שיר ליום השבת. אנחנו נשמע יותר מביצוע אחד לפיוט הזה היום. רוני שואן, תודה רבה. שבוע טוב. יודוך רעיוני.